ברכת פסח ממני אליכם. פסח מצב השפע. נקרא שנה אתה יוצא ממצרים. שנה אתם יוצאים ממצרים. יותר מ-40 שנה במדבר לקח לי. זה משהו שאני כתבתי אותו לפני, אני לא זוכר אם 2 או 3. וכל שנה אני משפצר אותו, וכל שנה אני הוגה בו מחדש. בשבילי. עכשיו אני רוצה להעניק לכם אותו, ואמן שיהיה שלכם. יותר מ-40 שנה במדבר לקח לי. בסוף הבנתי למה אני עושה את מה שאני עושה, ומה בין ההגדה של פסח לפריצת גבולות. ליל פסח בשנה שעברה קראנו כבכל שנה את ההגדה. הפעם זה היה אחרת עבורי. ליבי פעם בחוזקה. בפעם הראשונה ראיתי אותה, את ההגדה. כמאמר הגיבורים באבטר, Now I see you, אחד לאחד. 40 שנה הלכתי במדבר. עד שבא אדוני והוציאני משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה, באותות ובמופתים. מאותו ערב, הרעיון המרכזי בהגדה עבורי, כאשר האדם מגלה את האלוהים שבו, כלומר, את מה שאלוהים מתכוון שיעשה, כלומר, את הייעוד שלו, הוא מתחיל לחתור אליו, להתחבר אליו, הוא יוצא ממצרים. 40 שנה הולך אדם במדבר, עד שיוצא ממצרים. שוב, משבר גיל 40, למה זה בגיל 40? למה אנשים מתחילים לחשוב פתאום, לשאול שאלות? 40 שנה הולך אדם במדבר, עד שיוצא ממצרים. עד אז מענים אותו בעבודה קשה, בסוגי עבדות שונים. גם העבודה הפיזית הקשה, וגם העבדות לתפיסות, לפרדיגמות שלנו, לסיפורים הפנימיים שלנו, לכך הזה, ולאין מה לעשות. וגם העבדות להבלי העולם הזה, כפי שקרא לזה ריהל, רבי יהודה הלוי, בשירו עבדי הזמן, שנכתב במאה ה-12. לחייבים לסיים את הסדר עד 21:30, כי יש משחק של מישהו נגד מישהו, או גמר האח הגדול של מישהו נגד משהו, כלשהו. באותות ובמופתים הוציאני. היו איתותים בעבר של האינטואיציה וה-GPS הרגשי, לא הקשבתי. אנחנו לא מקשיבים. בעיקר לעצמנו אנחנו לא מקשיבים. שנים. ואז הוא, אלוהים, התחיל לשלוח לי אותות ומופתים. בגיל 30 על מטוס איבדתי את האוויר, הפסקתי לנשום. הבנתי שאני הולך למות. שעות מספר אחר כך הבנתי שקרסה לי הריאה, הבטחתי לעצמי לעצור ולחשוב. כמובן שמהר מאוד חזרתי לסורי, ואז קיבלתי איתות שני מבלומפילד. לאחר 4.5 שנים התקף שני. להלן אות ומופת 2. היה נחמד אם כאן הייתי קולט. הזש. זהו שלו. הייתי עסוק בלהיות עסוק. הוא לא ויתר. באותות ובמופתים הוציאני. ואז שלח לי את הניתוח. והוריד לי שליש ריאה. ואז, בגיל 40 הביאני אל ריצת המרתון. זה לא הספיק. הוא הביאני אל קו הסיום של תחרות איש הברזל באריזונה. מדבר, אמרנו. ושם על קו הסיום, לאחר 226 קילומטרים, הבנתי. סוף סוף הבנתי. קיבלתי רצון עז לצאת ממצרים. הבנתי. האדם היחידי שיכול להוציא אותנו לחופשי, זה אנחנו. ונשבעתי לצאת ממצרים. התחלתי, והמשכתי, ונפלתי, וקמתי, ויצאתי ממצרים. ומאז הים נס לאחור. הערים ריקדו, מרקדים כאלים, כל יום. חכם, רשע, תם, בזה שאינו יודע לשאול, מה הם? על שום שאנשים נחלקים שונה בגישתם אל סיפור יציאת מצרים, ואל היכולת של אדם בכלל להיות חופשי ולעצב את חייו. יש שיגידו לך תמיד שזה הקרמה, המזל, הגורל, ההורוסקופ, האישה, התרבות הארגונית, הבוס, המצב, החיים, האילוצים, הגיל, ועוד ועוד ועוד, שאחראים לתוצאות שלהם. ויש אחרים שיצאו ממצרים, שחיים בחופש בחירה, אחראים לחייהם ולתוצאות שלהם, ויוצרים אותם. ולכן כל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. לכן חובה עלינו לספר על כך, ולראות את עצמנו כאילו יצאנו ממצרים, ולספר על כך מדור לדור. זה מה שאנחנו עושים, יום ולילה, עכשיו. סיפור יציאת מצרים, סיפור מדהים וחשוב, הכל חייבים להכיר. השנה, כשתסבו אל שולחן הסדר ותקראו את ההגדה, הרשו לי להציע לכם סדר במחשבות. מצרים מסמלת את העבדות שלנו. עבדות לדברים שאנחנו לא רוצים, שאנחנו חייבים.
לתפיסות המעכבות שלנו, הסיפורים שלנו, אני צעיר מדי, אני מבוגר מדי, הם לא ייתנו לי, אני לא אצליח, כסף לא גדל על העצים. למחשבות המעכבות, להבלי העולם הזה, מי אמר למי, באיזה הקשר, באיזה תוכנית, מה הרכילות. מצרים שווה מיצרים, מיצר, מקום צר ולוחץ, שצריך לצאת ממנו, לפרוץ אותו, פריצת גבולות. הרחבת התודעה ופריצת גבולות היא היציאה ממצרים. ישראל, את, שבעצם עזבת את ארץ כנען, עצמך. והכל הפנימי שלך ממשיך לטרטר מבפנים. אתה יכול יותר, אתה יכול יותר, אתה יכול יותר. וירדת למצרים, נתקעת באזורי הנוחות, בסיר הבשר. מי עוצר אותך? מה עוצר אותך? מי לא נותן לך לצאת? שבמצרים, דרך אגב, לא היה גדרות. לא היה גדרות, לא היה כלום, יכולו לקום ללכת כל יום. מי עצר אותם? גם לנו אין גדרות. יש. מי לא נותן לך לצאת? לאיזה ראש ממשלה אתה מחכה שיבוא ויוציאך ביד חזקה. גם במצרים לא היו חומות שעצרו אותם. אלוהים, הקדוש ברוך הוא, חלק יקראו לו אלוהים, חלק יקראו לו היקום. כולם מנהלים איתו יחסים. הוא הרי הוא נמצא בכל מקום. האלוהים שבך, הניצוץ שלך, הגדולה שלך, הייעוד שלך. אותות ומופתים, הסימנים, האירועים, ההזדמנויות, השפה שלנו של קוד המנצח, האוטובוסים מביקיני, הפרות, הגורילות, קלפי המשחק, אלה הניסים שאלוהים שולח לך. חלק רואים אותם, חלק, אתם יודעים למה הם לא רואים אותם, הם לא מוכנים. חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול, גישות שונות של ההתייחסות לעניין, חופש הבחירה, הפרואקטיביות, האחריות שלנו לתוצאות שלנו, של הסובבים אותנו. ומי כותב את הסרט שלנו? האם אתה מוכן השנה לצאת ממצרים? האם את מוכנה השנה לצאת ממצרים? מה אתה מוכן לעשות השנה כדי לצאת ממצרים? השנה תבטיח לעצמך שאתה יוצא ממצרים, ומוציא משם את בני ישראל שלך. נגמרה החזרה הגנרלית, החיים הם כאן, עכשיו. אין מה להמשיך ולחכות לגודו. תבטיח לעצמך שהשנה תעשה את הדברים שחשובים לך באמת, שתמיד רצית לעשות. ושאם לעזאזל אתה לא יודע מה חשוב לך באמת, אז השנה אתה תדע. אני מאחל לכם מכל הלב שנת חירות, חג שמח, חיים מדהימים, תחיו בעוצמה, מגיע לכם ואני אוהב אתכם. Let me be the love that comes from the sun. Let me be your rainbow rising up. Every single race out of space will shine on, hey, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love.